בואו נכין אורז שועית ירושלמי, אמיתי, רמת קושי, דניאל יונה מנצח את דקוין בקרב אגרוף, לקחתי שריר, צרבתי עם מלח ופלפל, הוספתי בצל, שועית שהושרתה, שום, תפוח אדמה, עלי דפנה, סגרתי ובישלתי 35 עד 40 דקות, הוצאתי את הלחץ, שמתי פפריקה, מלח, כמון, פלפל, לבפנים משחת פפריקה, ובישלתי עוד 20 דקות גם עם כף רסק, איזה דבר, יא בלולו, שם בלולו, בכזאת מהירות מימה, אוי אוי אוי, איזה טריק, לא, קחתי את הסיר עם הטכנולוגיה סטרים דריפ המטורפת הזאת, שמתי שמן, שמתי טריות, שמתי אורן, נתתי בערבב את איזה ירבוב מי שהגיע את הגוף מנעניע, איזה דבר, מלח ומים רותחים וסגרתי, ובואו תראו איזה דבר זה ברגע שמסתיים הבישול, ובמהלך הבישול זה תופס את כל הטיפות ומטפטף אותם חזרה פנימה, זו בעצם הטכנולוגיה והאורז יוצא אחד אחד ורטוב, איזה הגשה, גם את המח עצם המטורף הזה, בואו נראה אותו עכשיו לוקח את הביס, איזה רכות, לא יאומן, אני לא גדע